לטייל בארץ ישראל, כתבה ריקי זקן. אני שמח לטייל בארץ ישראל. לטפס אל הר חרמון, לרדת עד מצפה רמון. ארץ ישראל, ארץ קטנה עם שריון. ארצי היפה, אשיר לה פזמון. אני שמח לטייל בארץ ישראל. בין חצב לרקפת, נעים לי לשבת. לצעוד בין עלי השלכת, עד לעונת האביב. לארצי היפה, אשיר שיר חביב. אפליג עם הרוח, את עם מן הים המלוח. אפגוש בצבר, שלום, לא אומר. מול ים כנרת, מושר. ארץ ישראל, ארץ זית שמן ודבש. ארץ ישראל יפה ומתוקה, לרוחבה ולאורכה. אני שמח לטייל בארץ ישראל.